avec לוי, פישונט, עושה טוב לאבוקסיס, כדור מיועד לחרזי, עוזר שמוליק לוי, מפלס לעצמו דרך שמוליק לוי, הוא רוצה עוד קצת, ועוד קצת, והכדור בפנים! איזה שער גדול של המגן שמוליק לוי, בתוך דקה אחת! שער ראשון לשמוליק לוי העונה, והוא עשה את זה לבד כמו גדול. מקפיץ פעם אחת, טורוב, מספר 10, מפנה לו דרך, לוי רוצה עוד קצת, עובר גם את הבלם מציק לוי, תראו את הכדור הזה! שער מצוין של בית"ר ירושלים. לא מחכה אפילו שנייה לפני שהוא מוצא את אמסלם. אוחנה ואמסלם בתרגיל המסירה הכפולה שהם יודעים לעשות כל כך טוב ביחד. הנה אוחנה עם הכדור. שלו מבקש כדור גובה, אוחנה הולך אל הקו כדי למסור לו. ואומנם עושה את זה, נכבוש, איזה שער! שמוליק לוי! 3-1! שער גדול של בית"ר ירושלים, שער שכולו התקפה מתוכננת להפליא ולתלפיות. דוד אמסלם ואלי אוחנה בתרגיל מסירה שנותן לאוחנה עכשיו דרך קדימה מול תומר אליהו, הוא מקפיף את הכדור, תראו את שמוליק לוי, איפה הוא בא, איזה זינוק, נגיחה אדירה ושער גדול. שמוליק לוי כובש, זהו שער ראשון לשמוליק לוי השנה.